טוב חברים, אז אני הסברתי לכם בעצם על האסולט, שאפשר לשדרג פה את הנשקים וכל הדברים האלה. כמו שאמרתי לכם, כל הדברים האלה אתה משיג, זה גוף הנשק, מה שיש לך על הנשק, אתם יכולים לשחק עם זה איך שאתם רוצים. נחזור למסך, ניקח את הספורט. את הספורט, אני חדש שם, אבל קיבלתי או אמו, מחסנית ארוכה, או ספרינט, לא יודע מה זה בדיוק, אל תשאלו אותי. ניקח את האקדח הזה, נלחץ על האקדח. הנה, דורגלים, דורגלים, פה זה עדיין סגור לשתי אלה, אז בואו נסרק עם זה. ניקח את זה ואני אראה לכם משהו יפה. נכון שיש לי דורגלים לנשק? אני יכול לשכב, ואם אני לוחץ... לא רימון, רגע, רגע, רגע. זה אמו, אתה יכול לספק לקבוצה שלך תחמושת, וכשהם לוקחים את התחמושת, אז בעצם... בעצם אתה יכול... אתה יכול לזרוק רימונים, הכל בלי הגבלה. כי זה... הוא יורה עליי, הוא יורה עליי, הוא יורה עליי. אני אפתח את הדורגלים. ועם הדורגלים האלה, זה פשוט כיף לעבוד, כי אין כמעט רטע לנשק, מאוד מדויק. אבל מה שכן, אם אני פותח דורגלים, אני מוגבל בתנועה. בואו נעשה לכם עוד פעם הדגמה עם הדורגלים, אני אגיד לכם בדיוק איך לפתוח אותם. טוב, עכשיו זה למעלה. טוב, עוד פעם. דורגלים. דורגלים אני לוחץ על L2. לא, סליחה. לוחץ L1. וכמובן... זה הזווית ירי, אני לא יכול, לא יכול יותר מזה. וזה הלמעלה ולמטה. אני לא יכול לזוז. עכשיו בשביל לסגור את הדורגלים, או שאתם פשוט לוחצים למעלה, כאילו R3 בשביל לרוץ, או שאתם פשוט, לא, מסתובבים, מנסים לזחול, פשוט זה נסגר לבד. בוא נראה מי יורה עליי, אני אפתח את הדורגלים. פתחתי את הדורגלים, לא, הדורגלים רק בשכיבה. דורגלים לא יכולים לפתח על הקיר, בואו נראה. כן, כן יכולים לפתח על הקיר. אבל אני מוגבל בתנועה, שוב פעם. אבל אין רטע לנשק, אופה, הנה. סקוואט ספון, ריבון, 200 נקודות. בגלל שעושים על הריספון, שיט! שכב! בגלל שעושים על הריספון בקבוצה, אני מקבל נקודות. כמובן שזה טוב, כי... ככה אני משדרג את הנשקים ועולה בדרגות. אני אבחר את זה עוד פעם. פותח את הדורגלים. מאיפה הם יורים? יורים מהחלונות. הם יורים מהחלונות. הוריד אותי. עכשיו אני אקח משהו אחר. אני אקח חייל, אני אקח את הצלף. הצלף, כמובן שאתם לוחצים, במצב הזה אתם לוחצים ריבוע, אתם לוחצים ריבוע ואז אתם מגיעים לסוגי חיילים. אני אקח ריקון, לחצתי X, ויש לי OSV-98 או שוטגן, OSVD. זה סוגי נשקים, גלוק, או MP, זה חסום לי, השלישי חסום לי, רדיו ריקון, זה מסביר לכם, זה מראה לכם למפה חיילי אויב שקרובים אליכם. מי שלוקח צלף רצוי שיתבודד באיזה פינה שכוחת אל, פשוט ישים את זה לידו ויכול לדעת אם חייל אויב מתקרב אליו, הוא פשוט מופיע לו בכתום על המפה הקטנה בצד שמאל. ואמו.
טוב, עכשיו אני נכנס לגוף הנשק. בגלל שעוד פעם פתחתי דברים, כי אני שלב 6 או 5, אני לא בדיוק זוכר, אז קיבלתי עוד כוונות. זה כוונת צלפים, גריפ ולייזר סייט. ניקח את זה, נשחק עם זה, דיפלוי, יס, וכמובן רואים את הלייזר? הנקודת לייזר הזאת? זה לא היה. איפה הוא יורה עליי? מאיפה הוא יורה עליי? עכשיו, מה שקורה, אתם רואים את האי המעבבת? זה בעצם המקום שאנחנו אמורים להגן עליו. כחול זה להגן, דיסארם, כתום זה להתקיף. זה המשחק, קוראים למשחק הזה רש. אני בדרך כלל לא משחק את זה בבטלפילד, כי זה סתם בלגן לא נורמלי. אני מחכה למשחק האורגינל, ואז לשחק טים דאטמאץ'. זה רעש, זה מה שיש, זה שזה בבית קומפני, זה גם כן סוג של HQ. כן, הנה אני עולה לשלב 6 עוד מעט, עכשיו על כל דבר שאתם עושים, הנה סקוואט ספון ורעש ריבון שכאילו ניצחנו כביכול. לא, הפסדנו, איזה קטע. בקיצור, אתם מקבלים הרבה נקודות על... פשוט חסלו ותשמרו על המקום שלכם, כמה שפחות להרג, ואתם תביאו. עכשיו, יש לכם פה במסך, עד שיתחיל המשחק, יש לכם את הלוח תוצאות, את ה-unlocks, שזה כרגע סגור כי זה בטא, בעיקרון זה רשימה ענקית של מנשקים עד כל מיני upgrade'ים. אותות גבורה, יש לי סקוואט ספון, אנשים פשוט... עשו עליי ריספון, ויש לכם עוד שניים. השני אחריו, אם תסתכלו למטה, אתם תראו כלי טייס, מסוקים, מטוסים, שזה בכלל הולך להיות מטורף. בואו ניקח את האסולט. עוד פעם, אני יכול ישר ללחוץ אסולט, ואני נכנס. אני אנסה להחיות אנשים, להראות לכם איך מחיים אנשים פה. בואנה, אני מדבר, וזה כבר 8 דקות צילום, זה עובר מהר מדי. עכשיו, מה שאתם רואים פה זה בעצם עוד כלום, כאילו זה סתם, זה מפה אחת. אבל ברגע שמתחילים לשחק, כמובן שאני יכול לעבוד עם האוטומט והבודד, כמו שאמרתי לכם. עם הפד אתם לוחצים למטה, ו... תסתכלו בצד ימין למטה, אתם תראו את ה... שזה פס ארוך ופס קצר, זה אוטומט או בודדת. טוב, יאללה, בוא ננסה להתקדם, ננסה להביא איזה הריגה יפה ככה ונקפל, כי יש לנו עוד ערב בלק אופס לפנינו. הנה, זה ימות, אם זה ימות, הופ, מת, יפה מאוד, איזה ילד טוב אתה. עכשיו, סתכלו מה אני עושה, מתקרב אליו, ו... לוחץ, הוא קם לתחייה. קיבלתי 100 נקודות, ריווייב. אם אתם תעשו את זה הרבה, אתם תעלו יופי בדרגות. הנה, יורים עליו עוד פעם. אני אשאר לידו. סקוואט ספון און יו, 10 נקודות. תשימו לב על כל דבר, נו תורידו אותו עוד פעם, אני אעשה עוד פעם 100 נקודות. גלוק, הנה הוא פצוע, הוא פצוע, אני יכול לזרוק לו עזרה ראשונה, ברגע שהוא קרוב אליו, אז זה מרפא אותו, אני מקבל גם כן נקודות. עכשיו איך זורקים את כל הדברים האלה? עזרה ראשונה, זורקים, כמובן שאתה צריך לקחת אסול, אתה זורק על הפד השמאלי, ואם אתה רואה חייל שמת, כמו זה למשל, הפרפר, אתם רואים את הפרפר הזה? שמסומן אצלי, זה חייל
שמת. אני לוחץ ימין על הפד, מתקרב אליו, לוחץ, לוחץ ירי ומחיא אותו לתחייה. בואו נראה מה... עכשיו אנחנו אמורים להתקיף את המקום. כל הסימנים הכחולים, כל הסימנים הכתומים האלה, attack the base, הנה objective. אנחנו צריכים להעתיק, אנחנו צריכים פשוט ללכת, ללחוץ ריבוע, ללכת, ללחוץ ריבוע על האובג'קטיב הזה, על הכתום הזה, ואז אתה כאילו דורך את הפצצה כביכול. יש לנו שני אזורים כאלה, אזור אחד ואזור שתיים. זה המטרה, זה רעש. אני עוד פעם לא אוהב את רעש, לא מדבר אליי משחק הזה. אני אוהב את הטים דאטמאץ' הרגיל, אבל לפי דעתי זה נחמד מאוד. דפקו בי, דפקו בי, דפקו בי. וואה, זה רמה 11 כבר, הכלב הזה. יש לו רדות, איזה יופי. יש לו רדות צייס. טוב, עוד פעם, ריספון, כמו שאמרתי. אתם מתים, ברגע שאתם נמצאים בקבוצה, אתם יכולים לעשות ריספון, אתם רק צריכים לבחור עם איזה שחקן אתם רוצים להצטרף. זה הכי קרוב לאובג'קטיב כאילו, אז אתם פשוט לוחצים X. נכנסתי X, נכנסתי לידו, הנה הוא. חוסך לי את כל הדרך, את כל הדרך חזרה. עכשיו רצוי שאם אתם לוקחים אסולט ויש לכם את ה... יש שם אחד עם פנס שמסנבר. רצוי פשוט להגיע לקבוצה ופשוט, הנה הרגו אחד, הוא מת, אתם רואים הוא מופיע, עכשיו רק האסולט רואה את זה, כל מי שמחזיק אסולט רואה את זה, לא, אי אפשר לראות את זה עם סוג שחקן אחר. פשוט לוקחים, זורקים עזרה ראשונה ליד קבוצה של חיילים, ככה אתם מקבלים מלא נקודות. בואו נזרוק לזה עזרה ראשונה ונעזור אותו, אם הוא ייפצע אני אקבל נקודות. כל המלאי של העזרה הראשונה וההחייאה אין לכם מוגבל, זאת אומרת, זה תמיד אצלכם, אין לכם הגבלה בכלל על הדברים האלה. זהו חברים, זה מה שאני יכול להסביר לכם. אם יש לכם עוד שאלות אני אשמח אם תכתבו לי ביוטיוב או הקבוצה שלי בפייסבוק, כל החברים שמשחקים איתם, יש לכם שאלות, אני אשמח מאוד לעזור לכם. שיהיה לכם אחלה לילה ונפגשים עוד מעט בבלק אופס. ביי חברים.